ברוכים הבאים לפודקאסט של עמותת אילם, העמותה הישראלית לגידולי מוח. העמותה הוקמה בשנת 2019 על ידי מטופלים ובני משפחה, על מנת לתת מידע, תמיכה ולקדם את זכויות המטופלים. שמי דוקטור קרן גונן, מייסדת ומנהלת העמותה. האזנה נעימה. שלום לכולם לפודקאסט של עמותת אילם, העמותה הישראלית לגידולי מוח. העמותה הוקמה על ידי מטופלים ובני משפחה לצורך מידע, תמיכה וקידום זכויות המטופלים. היום אנחנו שמחים לארח את פרופסור רחלי גרוסמן, סגנית מנהלת המחלקה הנוירוכירורגית ומנהלת המרכז לגידולי מוח בבית חולים רמב"ם. רחלי שותפה לצוות הוועדה הרפואית המייעצת של עמותת אילם, היא מנתחת המוח מספר 1 בארץ, ויש לה ניסיון רב בתחום הניתוחים של גידולי מוח. שלום פרופסור רחלי גרוסמן, מה שלומך? בסדר גמור, שלום שלום, תודה רבה על ההזמנה. איזה כיף לראות אותך כאן. אני מאוד שמחה להיות פה, מאוד שמחה. אנחנו עשינו כמה מפגשים, אבל אז זאת הייתה תקופת הקורונה, ונפגשנו בזום, ועשית לנו הרצאות בזום. נכון, נכון. אז הפעם אנחנו בפודקאסט, קצת פורמט אחר, ואני מאמינה שאנחנו נזמין אותך שוב, אנחנו נרצה להזמין אותך שוב, והייתי רוצה קצת ככה, קודם כל להכיר אותך, לשמוע ממך איך הגעת בכלל, תספרי לנו קצת רקע על עצמך, איך הגעת לתחום של גידולי מוח. אז זה מסע ארוך, אני כבר 20 שנה בתחום הזה של גידולי מוח. למעשה אחרי שסיימתי את ההתמחות, היה לי ברור שזה התחום שהכי מעניין אותי, הכי מרתק אותי, ונסעתי לארצות הברית, לבית חולים שקוראים לו ג'ונס הופקינס, ושם למדתי את התורה, שם למדתי את כל התחום של גידולי מוח, גם מבחינה קלינית וגם מבחינה מחקרית, שאני חושבת שזה חלק מאוד מאוד חשוב לכל רופא שעוסק בתחום של גידולי מוח. וחזרתי ארצה, ומאז למעשה אני מקדישה את כל הזמן המקצועי שלי לתחום הזה, גם באספקטים הקליניים וגם באספקטים המחקריים. וממש בימים אלה אני מתחילה פרויקט מאוד מאוד מרגש, וזה הקמה של מרכז לגידולי מוח בבית החולים רמב"ם. וואו, זה ממש חדשני בבית חולים רמב"ם, נכון? כן, זה פרויקט שהוא חדש, ואני מאוד מתרגשת, והמטרה היא לתת טיפול מיטבי בתחום גידולי המוח, טיפול כוללני, לא רק בתחום הניתוחים, גם בתחום הנוירואונקולוגי, גם בתחום בפן הרגשי, תמיכה הרגשית, ובכל האספקטים החשובים שכולנו מודעים אליהם, לאוכלוסייה של החולים, גידולי מוח ולמשפחות שלהם. אז קודם כל שיהיה בהצלחה, אנחנו בטח עוד נעשה דברים ביחד, ועמותת אילם כאן בהחלט ישמח לסייע ולעזור ולהעביר מידע, ואני רוצה ככה שנתחיל, אנחנו בעצם היום נתמקד בעיקר בניתוחי מוח לגליומות, אבל לפני שאנחנו ככה צוללים לתוך ניתוחי מוח לגליומות, אנחנו נרצה שתעשי לנו איזשהו סדר, מטופל מגיע, איזה סוגי גידולים יש, מה ההבדלים בין הסוגים השונים, תעשי לנו איזושהי סקירה, קצת כדי להבין את העולם הזה. אז לפני שאנחנו באמת מתחילים לדבר על גליומות, בוא נבין איפה זה ממוקם בכל הסל הגדול הזה שקוראים לו גידולים במוח. יש סוגים שונים של גידולי מוח, אפשר לראות כאן בגרף. החלק הגדול של גידולים במוח הם גידולים שמקורם בעצם לא במוח, הם גרורות מוחיות, אנשים שיש להם ממירות, סרטן שד, סרטן ריאה, ששולחים גרורות אל המוח, ולא תמיד הטיפול הוא כירורגי. לפעמים הטיפול הוא ביולוגי, או אימונותרפיה, או לפעמים בקרינה. בחלק מהמקרים צריך טיפול כירורגי. למעשה, המשפחה של גידולים מסוג גליומות מהווה כרבע מסך הגידולים במוח. הסל הזה שקוראים לו בעצם גליומות, מכיל הרבה סוגים של גידולים. אפשר לראות שחלק גדול
מהגידולים האלה, למעשה זה גידול שקוראים לו גליובלסטומה. אבל בחצי השני יש הרבה סוגים של גידולים בדרגות שונות. שגליובלסטומה זה בעצם הגידול האקוטי ביותר, איך היית מגדירה אותו? גליובלסטומה, גידולים גליאליים מתחלקים לדרגות, דרגה 1, 2, 3 ו-4, גליובלסטומה הוא גידול מדרגה 4. אבל יש גם גידולים גליאליים בדרגות 1, 2 ו-3 נמוכות יותר. זו הייתה למעשה החלוקה הקודמת, אבל ב7 שנים האחרונות, מ-2016, למעשה נוסף על ידי ה-WHO Classification רובד מולקולרי. ובנוסף למה שאנחנו רואים תחת המיקרוסקופ ונותנים הבחנה, כמו שהיינו עושים פעם, נוספו מוטציות שמאפיינות גידולים שונים, ולפי זה אנחנו מסוגלים כיום לעשות חלוקה של גידולים לתתי קבוצות עם משמעות פרוגנוסטית יותר מדויקת. ולכן נוספו מוטציות כמו IDH, ואנחנו מכירים היום את ה-1P19Q, ו-EGFR, ו-P10 וכו' וכו'. ולמעשה היום החלוקה ההיסטופתולוגית יחד עם הפרופיל המולקולרי נותן לנו חלוקה יותר מדויקת לקבוצות של גליומות. ואז ברגע שזה מחולק יותר טוב לקבוצות, מה זה מאפשר לכם כרופאים? מאפשר לנו לתת טיפול יותר מדויק ויותר נכון ברמת הפרט. להפסיק להסתכל על זה בקבוצות מאוד גדולות וגסות, ולהיות מסוגלים לתת טיפול יותר... מותאם לחולה. מותאם אישית, כן. זאת אומרת, כבר לא ללכת לפי הפרוטוקולים הקבועים, זאת אומרת, יש כבר איזושהי הסתכלות קצת אחרת? יש ניסיון להתחיל להסתכל קצת אחרת, ברמה שהיא קצת יותר מותאמת אישית ממה שהיה בעבר, כן. אני רוצה, אם תוכלי קצת להסביר למאזינים שלנו, באמת התחלת לומר גידולים שהם גרורות. אם תוכל להסביר מה זה גידול ראשוני ומשני, והאם על כך אנחנו בעצם מדברים, או שזה חלוקה אחרת. אז כן, יש חלוקה למעשה לגידולים ראשוניים ושניוניים בתוך המוח. הגידולים השניוניים הם גרורות מוחיות, והם גידולים של אנשים שיש להם ממירות, סרטן בגוף, ששלח גרורות למוח. היום אנחנו יודעים שהפרופיל המולקולרי של הגרורות במוח לא חייב להיות זהה לזה של הגידול המקורי. מה זה אומר? למעשה, טיפולים ביולוגיים, מותאמי מוטציה, שהותאמו לפי הגידול הראשוני, למשל בריאה או בשד, לאו דווקא יתאימו ויפעלו על הגרורות במוח. זאת אינפורמציה שהיא מאוד חשובה לנו. אם אנחנו מסתכלים על הגידולים הראשוניים, אז יש שם בעצם ערבוב של גידולים ממאירים וגידולים שפירים, זאת אומרת, יש גם את כל הפיטיוטרי אדנומות, מנינגיומות, שוונומות וגליומות. כל אלה הם גידולים ראשוניים של המוח. אוקיי, אז בעצם את אומרת שכרגע יש לנו חלוקה שונה של גליומות, ואנחנו עכשיו אולי קצת נרד ככה כמו במשפך, להתעסק רק בגליומות, ומה הייחוד שלהם, מה הם שונים מגידולים אחרים? צריך להבין את הביולוגיה של הגידול לפני שבעצם מתחילים לדבר על הטיפול. אפשר לחלק את הגידולים במוח לכאלה שהם אקסטרה-אקסיאליים לעומת אינטרה-אקסיאליים. למה הכוונה? הבאתי את השקף הזה כדי להמחיש. למשל מנינגיומות הם גידולים אקסטרה-אקסיאליים, כלומר הם נובעים מהקרומים שעוטפים את המוח, ומהם נוצר גידול שבעצם מבחוץ נכנס פנימה ולוחץ על המוח. זה גידול למעשה שהוא חיצוני למוח, הוא אקסטרה-אקסיאלי. לעומתו,
גידולים מסוג גליומות הם גידולים המקור שלהם הם נובעים מתוך רקמת המוח. ומתוך רקמת המוח הם פשוט מתחילים לגדול ולאכול, להרוס את רקמת המוח שקיימת באותו אזור. ואלה גידולים גליאליים, זה מה שמאפיין אותם. הם לא לוחצים את רקמת המוח, הם בעצם מסננים את רקמת המוח. אוקיי, אז בעצם למה לנתח? תסביר לי קצת על הניתוח ולמה לנתח את הגליומות, ואם יש דרך אחרת אולי לטפל בהם. אז זאת שאלה טובה, ואני אתחיל, אקח צעד אחד אחורה. למעשה, אפשר לראות בשקף הזה את האופי אינפילטרטיבי של הגידולים האלה. זאת אומרת, כאן רואים למעשה גידול שהוא נמצא במספרה השמאלית, ושם נמצאים רוב התאים הממירים. אבל בעצם מה שהשקף הזה מראה לנו, שגם אם נלך 2 סנטימטר, 4 סנטימטר, או אפילו נלך לצד השני של המוח, נוכל אם נעזר במיקרוסקופ רב עוצמה, נוכל לראות תאים ממירים. זאת אומרת, הגידול לא נמצא רק באזור שבו אנחנו רואים את הגידול ב-MRI, אוקיי? המידת התפשטות שלו היא הרבה יותר מפושטת ממה שאנחנו רואים ב-MRI. ואנחנו בתור מטפלים, אנחנו מכירים את ההתנהגות הביולוגית של הגידולים האלה, ולכן גם ניתוח הוא לא מספיק. בדרך כלל, צריך עוד טיפול שהוא טיפול משלים. אני מדברת על גליומות מדרגה גבוהה, אוקיי? אם אנחנו מסתכלים על מחקרים שנעשו בעשורים האחרונים, אנחנו רואים שיש יתרון הישרדותי לאנשים, לחולים עם גליומות, שנותחו לקריטה מקסימלית של הגידול. מה שאנחנו רואים כאן בגרף, זה למעשה איזשהו מחקר שעירב 2 אוכלוסיות. אוכלוסייה אחת עברה רק ביופסיות, ואוכלוסייה שנייה עם גליומות נותחה לקריטה מלאה. ורואים שאלה שנותחו לקריטה שלמה של הגידול, שרדו יותר, בצורה מובהקת. וזה חוזר על עצמו. למרות שלפי מה שתיארת, אפשר להוציא את כל הגידול הזה במסגרת הניתוח, או שאת רובו, איך זה עובד? אז להוציא את הכל באמת אי אפשר אף פעם, אבל אפשר להוציא את מה שאנחנו רואים ב-MRI כגידול. זאת המטרה שלנו. עכשיו, זה לא מספיק להוציא את כל מה שאנחנו רואים ב-MRI, כמובן שהמטרה היא לעשות קריטה מקסימלית, אבל בטוחה. זאת אומרת, אנחנו בעצם, יש איזשהו שיווי משקל בין הרצון שלנו לכרות את מרבית הגידול, או את כל הגידול, ולהשאיר את המטופל במצב נוירולוגי או פונקציונלי תקין. זה אומר, זה בעצם לא לפגוע בשום תפקוד אחר, גם אם זה אומר שלא נוציא את כל הגידול. נכון. זאת אומרת, בעצם אנחנו בניתוח מגדירים לנו גבולות פונקציונליים. זאת אומרת שאם הגידול הזה קרוב לאזור מוטורי, אז אנחנו נצטרך לעשות במהלך הניתוח ניטור מוטורי, כדי להבין היטב מתי אנחנו צריכים לעצור. כי אם אנחנו לא נעצור, אנחנו חלילה נפגע במטופל. אותו דבר נכון לתפקודים אחרים, תפקודי שפה, תפקודי קריאה, הבנה, תפקודים קוגניטיביים גבוהים, תפקודי ראייה וכו' וכו'. לכן זה בעצם האתגר שאנחנו מתמודדים איתו בתור מנתחי גליומות, לבצע קריטה מקסימלית מצד אחד, ומצד שני לדאוג שהמטופלים יישארו במצב נוירולוגי תקין. מה הכללים לניתוח כזה? איך מכינים מטופלים לקראת ניתוח כזה? מה מסבירים להם? את יכולה קצת לפרט לנו? כן, למעשה הניתוח הזה כולל הכנה של צוות. בנוסף למנתח ולעוזר, יש כמובן התייחסות לפן הרגשי, ותמיכה בכל מה שהמטופל למעשה הולך לעבור, צריך להסביר לו היטב לקראת מה הוא הולך.
הניטור שאנחנו נבצע בזמן הניתוח, הוא בעצם תלוי במיקום של הגידול. למשל, אם הגידול הוא נמצא באזור שהוא קרוב לאזור מוטורי, אז אנחנו נבצע ניטור מוטורי. עכשיו, אם את יכולה להסביר רק מה הכוונה לעשות ניטור מוטורי, אנחנו מאוד נשמח. למשל, אם הגידול נמצא במעמקי המוח, אנחנו צריכים לבחור את הדרך שדרכה אנחנו ניכנס ונגיע אל הגידול. עכשיו, אנחנו הרבה פעמים למעשה מוציאים את העצם, פותחים את הקרומים של המוח וחושפים קורטקס. עכשיו אנחנו צריכים להבין אם הקורטקס הזה הוא קורטקס תפקודי, או זה רקמה שדרכה אנחנו יכולים להיכנס. להיכנס פנימה. עכשיו איך אנחנו יכולים לבדוק את הנושא הזה? אנחנו צריכים לבצע ניטור. אני רוצה רק לציין שיש כל מיני הדמיות מתקדמות, כמו Functional MRI, או כמו DTI, Tensor Diffusing Imaging, שהמטרה שלהם היא לדמות את המסלולים העצביים שעוברים. למשל, לפני ניתוח, אנחנו נבצע את כל הדמויות MRI המתקדמות שציינתי, כדי להבין איזה פונקציות נמצאות בקרבת הגידול, ולמעשה מה אנחנו צריכים לדאוג לשמור, או במילים אחרות לנטר, בזמן הניתוח. הדמיות מסוג Functional MRI אפשר לראות בתמונה פה, למשל בחלק העליון באדום אפשר לראות מסילות מוטוריות, מסילות שמעשה הן נושאות את האינפורמציה של התנועה מקליפת המוח אל חוט השדרה, ובכחול טורקיז אפשר לראות גידול שסביבו נמצאות מסילות של שפה. אוקיי, אז במקרה הזה, למשל, אנחנו יודעים שאת המטופל הזה חשוב לבצע גם ניטור מוטורי וגם ניטור שפתי. אז בעצם בזמן העירות אתם בודקים את היכולת, האם היא עדיין תקפה ועובדת, ולפי זה בעצם אתם יודעים כמה להיכנס וכמה לגעת, או... אז יש ניטור למעשה ברמת הקליפה של המוח, ויש ניטור שהוא ניטור של החומר הלבן, זאת אומרת אנחנו כבר בתוך הגידול עצמו, ואנחנו אמורים לבצע ניטור חשמלי מתמשך, תוך כדי קריטה של הגידול, כדי לדעת בכל רגע נתון עד כמה אנחנו יכולים לכרות ואיפה אנחנו צריכים לעצור. עכשיו, אם למשל הפונקציה שאנחנו מנטרים היא מוטורית בלבד, אז אפשר לנתח בהרדמה כללית. אנחנו מנתחים בהרדמה כללית, ואנחנו מבצעים ניטור מוטורי, ואנחנו יודעים למעשה בכל רגע נתון, גם ברמה של הקליפה של המוח, וגם ברמה של החומר הלבן, מה המרחק שלנו מהמסילות המוטוריות, וכשאנחנו מתקרבים, אנחנו בשלב מסוים נעצור, גם במחיר של להשאיר גידול. המטרה היא, מה שנקרא Maximal and Safe Resection, זאת אומרת, אנחנו רוצים לכרות במקסימום, ולהשאיר את המטופל במצב נוירולוגי תקין. עכשיו, אם אנחנו מדברים על מסילות של שפה, ואם הגידול הזה נמצא באזורי שפה, אז אנחנו נצטרך לבצע ניטור שפתי במהלך הניתוח. וכדי לבצע ניטור שפתי, אנחנו נצטרך לדבר עם המטופל. עכשיו, זה לא, זה מעבר לשיחה נונשלנטית ככה של יום-יום. שאלות ממש ככה לבדוק את היכולת של שליפה, נכון, בדיבור. נכון. אוקיי. זה בעצם פרדיגמות מאוד מוסדרות, שבודקות אספקטים שונים של השפה. כי צריך להבין ששפה זה תחום מאוד מאוד רחב, נרחב, מורכב. זה לא רק הדיבור. זה לא רק הדיבור. זה לא רק הדיבור. זה כולל למעשה יכולת דיבור, זאת אומרת פלט של מילים, אבל זה גם כולל יכולת הבנה, ויכולת תחביר, ויכולת קריאה, ולמעשה זה כולל את כל האינטגרציה של כל הפונקציות הקוגניטיביות האלה, שבסופו של דבר הופכות אותנו לבן אדם שמסוגל לשמוע, לאבד את המידע שהוא קלט, ולדבר ולומר את מה שהוא רוצה לומר, בצורה שהיא נכונה מבחינה תחבירית, ותהיה מובנת למי ששומע. עכשיו, כל הדבר הזה, למעשה צריך לחלק אותו לגורמים. לכן אנחנו מבצעים את הניטור הזה תוך עם נוירופסיכולוגית.
שהיא עוברת על פרוטוקול מאוד מאוד מסודר ככה, מה אומרים בזמן הניתוח ומה מבקשים מהמטופל. נכון. ואם אנחנו רואים שיכולת אחת נפגעת, אז מה קורה בזמן ניתוח? אז לפעמים המטופלים באים באמת עם פגיעות. לפעמים, אחרי שנותנים סטרואידים, יש איזושהי התאוששות מסוימת, כי חלק מהפגיעה הייתה בגלל בצקת. ואם זה בגלל בצקת, אז סטרואידים לרוב יעזרו. הבצקת שהיא כתוצאה בעצם מהניתוח עצמו. מהגידול. מהגידול, אוקיי. כן. אבל לפעמים, למרות הטיפול בסטרואידים, החסר הנוירולוגי קיים בגלל הגידול. ואז לכן בעצם צריך לבצע איזשהו בייסליין. זאת אומרת, הנוירופסיכולוגית תפגוש את המטופל פעם ראשונה, לפני הניתוח, יומיים לפני הניתוח. לראות בעצם את היכולות שלו. נכון, ולבצע איזשהו בייסליין, לבצע איזשהו הערכת מצב ראשונית, שזאת תהיה הערכת מצב שאליו אליו יושבו הביצועים של אותו מטופל במהלך הניתוח. כי כל בן אדם יש לו יכולות שונות. והפעם השנייה שאנחנו מבצעים את הטסטים הקוגניטיביים, נוירופסיכולוגיים, יהיה בתוך חדר הניתוח עוד לפני הניתוח. זאת אומרת, רגע ממש לפני, עם כל הלחץ של הניתוח, עוד יבדקו נכון. מה היכולת שליפת מידע שלו, נכון. יכולת הוורבלית שלו. נכון. לא עושים את זה בכל המקומות, אני עושה את זה בניתוחים שלי, כי... מה? כי אני פרסמתי מאמר בנושא הזה, והראינו שאי אפשר להתעלם מהסטרס של חדר ניתוח. ועצם הכניסה של המטופל לחדר ניתוח, כבר גורם לסטרס וירידה בתפקוד. כן, נכון. כן, וירידה בביצועים. ולכן זה לא יהיה נכון להשוות את הביצועים בזמן ניתוח לביצועים של יומיים לפני. אלא הדבר הנכון, הבייסליין הנכון, האמיתי, זה רגע לפני. רגע לפני בחדר ניתוח. לא, אני חושבת על הסיטואציה הזאת, קודם כל, להיות מנותח בעירות, זה נראה לי נורא נורא מפחיד. כל ניתוח הוא מפחיד, אבל בטח ובטח להיות חלק מכל הדבר הזה, ולהיות שותף לתוך הניתוח. אז אני חושבת, קודם כל, אני מתעסקת קצת בסטרס וטראומות וחרדות, ואני באמת חושבת שאת צודקת, כי אין ספק שיש הבדל ביכולות. זה משתנה לחלוטין. נכון. את תגידי יותר טוב ממני, כמות החמצן במוח משתנה כשאנחנו בסטרס, נכון. וכשאנחנו לא בסטרס. אין ספק, היכולת תפקוד שלנו, בטח תפקוד קוגניטיבי בשעת סטרס, תהיה יותר נמוכה. והראינו את זה במחקר הזה, ולכן אנחנו בעצם מבצעים את הבייסליין הזה, אנחנו מאוד מקפידים על זה, ואליו אנחנו נשווה את הניטור בזמן הניתוח. עכשיו, מה זה הניטור הזה בזמן הניתוח? צריך להבין שניתוח בעירות זה ניתוח כמו ניתוח בהרדמה כללית. זאת אומרת, כל השלבים הם זהים, אבל בחלק המרכזי של הניתוח אנחנו רוצים את החולה ער. למעשה אנחנו משתמשים במערכת ניווט, ואנחנו עושים את אותו חתך, ועושים את הפתח בגולגולת, ופותחים את הקרום של המוח, וחושפים את הקורטקס, ואז בשלב הזה, למעשה, אנחנו, כמו שאפשר לראות כאן בתמונה, נעזרים זה נקרא אוג'מן סטימולטור, בעצם גירוי חשמלי, של הרקמה הקורטיקלית של קליפת המוח. והגירוי החשמלי בעצם מבצע איזושהי הדמיה, איזשהו מצב כמו הפרעה. אנחנו רוצים לראות האם בזמן הפרעה חשמלית, הבן אדם סובל מאיזושהי פגיעה או שוני או שינוי במצב הנוירולוגי. יבוא לידי ביטוי בעיוות או כשאתם עושים את אז זאת אומרת, אנחנו יכולים למשל לבקש מהבן אדם, מהמטופל לדבר, לספור עד 10, והוא התחיל לספור 1, 2, 3, 4, ואז אנחנו נבצע את הגירוי החשמלי, ואם אנחנו באזור שהוא אזור שפה, יכול להיות שהבן אדם יפסיק לדבר. ואז אנחנו נפסיק את הגירוי והוא יחזור לספור. אנחנו רואים את זה בשגרה. אותו דבר מבחינת אזורי הבנה. יש אזור שאם אנחנו נגרה אותו, הבן אדם לא יבין מה מדברים אליו.
ואז אנחנו נפסיק את הגירוי, והכל יחזור להיות כמו שהיה. וזה בעצם עוזר לנו לזהות מבחינה מאוד מאוד מדויקת, את האזורים שאנחנו חייבים לשמור עליהם. עכשיו, אף בדיקת הדמיה לפני ניתוח, לא יכולה לתת לנו מידע כל כך מדויק. כמו שאתם בזמן הניתוח וממש מגרים את הנקודה הספציפית הזאת. נכון, נכון. בעצם, היום אנחנו מבינים שיש שוני מאוד גדול בין מוח אחד לאחר. במיוחד ממה שקשור לתפקודי שפה. זאת אומרת, תפקודי שפה אצל בן אדם אחד לא יהיו באותו מקום כמו אצל מטופל אחר. עכשיו, אם תוסיפי לכל זה את ההימצאות של הגידול, ששונה, גם כן, ממטופל אחד לשני, אז את מקבלת בעצם מפות שונות של תפקוד. את לא יכולה לדעת, את יכולה לקבל איזשהו מושג כללי מבחינת אולי functional MRI או DTI, אבל את המידע המדויק, את יכולה לקבל רק כשאת עושה את המיפוי החשמלי. עכשיו, הגירוי הקורטיקלי זה השלב הראשון. זאת אומרת, אנחנו בעצם מקבלים איזשהו מושג, איזשהו מיפוי קורטיקלי של האזורים התפקודיים ושל האזורים השקטים. מה הכוונה אזורים שקטים? ברגע שאנחנו מזהים אזורים שקטים, זה אזורים שהם לא אחראים על שום פונקציה. ודרך אזור שקט כזה אנחנו יכולים להיכנס. כי הרבה פעמים הגידול הוא לא נמצא, הוא לא מגיע אל פני השטח. הוא נמצא סנטימטר, 2-3 בעומק, ואנחנו צריכים למצוא את המסלול הכי בטוח, שדרכו אנחנו יכולים להיכנס ולהגיע אל הגידול. לא תמיד זה המסלול הקצר. תחשבי על זה כמו על שדה מוקשים. למעשה, את צריכה להבין מה הדרך, לאו דווקא הקצרה ביותר, אם היא קצרה אז יופי, אבל הבטוחה ביותר, שדרכה את יכולה להגיע לגידול, להוציא אותו ולצאת. ממש שדה מוקשים. ממש שדה מוקשים. אז זה בעצם יותר מורכב מסוגי גידולים אחרים, הגליומות, אם אני מבינה נכון. נכון. כי קודם דיברנו על גידולים אקסטרה-אקסיאליים. בגידולים אקסטרה-אקסיאליים, הגבולות, גזרה של הגידול, הם ברורים, הם מוגדרו על ידי הגידול. למעשה הגידול הוא חיצוני למוח. כאן, בגלל שהגידול הוא מסנן את המוח, אז אנחנו בתור מנתחים, צריכים להגדיר את הגבולות, גזרה שלנו. כשדיברנו על הרמה הקורטיקלית, אנחנו בחרנו את המסלול שדרכו אנחנו רוצים להגיע לגידול, הגענו לגידול. התחלנו לכרות את הגידול. עכשיו, בדרך כלל החלק הפנימי של הגידול מאוד מאוד שונה מרקמת המוח. אבל ככל שהולכים ומתקרבים, הולכים בעצם לשוליים של הגידול, הגידול הולך ונהיה מאוד מאוד דומה לרקמת המוח. אז מה עושים? אז איך יודעים מתי לעצור? אז יש לנו טכנולוגיות שעוזרות לנו. בעצם להבחין מתי זה הגידול ומתי זה הקליפה עצמה? כן. או שזה פשוט ככה, איכשהו ככה משתלב בתוך הרקמה? למעשה, אנחנו בהתחלה רואים שאנחנו בתוך גידול, וככל שאנחנו הולכים לקצוות של הגידול, הוא מתחיל להתמזג עם המוח, ובשלב מסוים הוא נראה מאוד מוח. ואנחנו צריכים לדעת מתי לעצור. כי אין גבול, אין שלט עצור שאומר נגמר הגידול. זה נראה אותה רקמה, זאת נראית אותה רקמה. הרבה פעמים כן, זאת אומרת, זה בעצם גידול שמסנן את המוח, ואנחנו צריכים לדעת, להבין מתי מספיק. אז יש לנו מערכות ניווט, זה אמצעי אחד. עכשיו, יש טכנולוגיה שקוראים לה 5-ALA. זה בעצם איזשהו חומר שאנחנו נותנים למטופלים לשתות שעתיים לפני הניתוח, והוא יודע לצבוע את הגידול בצבע פלורסנטי. זאת אומרת, במהלך הניתוח אנחנו מוצאים את הגידול, וברגע שהגענו לאזור שאנחנו לא יודעים אם זה כבר סוף הגידול או שעדיין יש גידול, אנחנו נעזרים, אנחנו מנתחים הרי מיקרוסקופ, אנחנו עוברים לפילטר של אור אולטרה סגול, ודרכו אנחנו יכולים לראות את השדה הניתוחי. אם יש גידול, אז כמו שרואים בתמונה, הוא יצבע לנו בצבע פלורסנטי. לעומת זאת, אם הגענו, זאת אומרת, קראתנו את כל הגידול, אז אנחנו לא נראה פלורסנציה. אגב, אנחנו משתמשים היום באינפורמציה הזאת גם בביופסיות מוחיות.
הרבה פעמים הגידול הוא בלתי ניתן לכריתה. לפעמים הגידול הוא רב מוקדי, ואנחנו יודעים שאי אפשר לכרות את כל הגידול. ואז אנחנו מחליטים לבצע ביופסיה בלבד. שהביופסיה בעצם, מה המשמעות שלה? המשמעות שלה היא להגיע להבחנה פתולוגית בלבד. אוקיי, זאת אומרת, הניתוח עצמו הוא רק כדי לקבל את ההבחנה, כדי להחליט על איזשהו פרוטוקול טיפולי. נכון. אוקיי. ואז אנחנו בעצם מבצעים תחת מערכת ניווט, איזשהו חור קטן של איזה 2 מילימטר בגולגולת, ודרך החור הזה אנחנו מכניסים מחט ביופסיה, תחת מערכת ניווט, ואנחנו מכוונים את מחט הביופסיה בדיוק לאזור שנמצא בתוך הגידול, כדי לקחת מספר דגימות. יש מצבים שבעצם אפילו ביופסיה אפשר לקחת? לרוב אפשר לקחת לרוב ביופסיה. אפשר לקחת. עכשיו, פעם היינו שולחים את החומר למעבדה לפתולוגיה, ומחכים בחדר ניתוח, לפעמים אפילו שהמחט נמצאת ממש בתוך הראש של המטופל, 20 דקות, חצי שעה. אנחנו פרסמנו למעשה שקיימת טכנולוגיה, שמייתרת את הצורך לחכות להבחנה פתולוגית. אנחנו נותנים למטופלים שלנו לשתות לפני הביופסיה שלה, לפני הביופסיה 5 הלאה, ואנחנו לוקחים דגימה. ואנחנו מסתכלים מתחת למיקרוסקופ. אם אנחנו רואים, כמו כאן... באותו רגע? באותו רגע. וואו. אם אנחנו רואים, זאת מחט הביופסיה, ואנחנו מסתכלים תחת אור אולטרה סגול. אם אנחנו רואים שהרקמה הקטנה הזאת, הדגימה הקטנה הזאת שלקחנו מהמטופל עוברת פלורוסנציה, אנחנו יודעים שיש לנו הבחנה. שמה? ההבחנה היא מה? אנחנו לא יודעים מה ההבחנה. עוד לא יודעים מה, אבל יש הבחנה. אבל אנחנו יודעים שהיינו במקום הנכון, ואנחנו יכולים לסיים את הניתוח. זאת אומרת, יש מצבים שאתם מכניסים מחט, ואין לנו שום מידע. זאת אומרת, לא הגעתם למקום הנכון, לא הגעתם למקום של הגידול, ולא לקחתם את הרקמה הנכונה. תיאורטית, זה גם יכול להיות. אז כדי בעצם למנוע מצבים כאלה, היום... שלפתוח ולסגור, אתם כבר נמצאים או בתוך התהליך, ויכולים לעשות את זה באותו רגע. נכון, היום אנחנו יכולים בעצם לדעת בוודאות שהיינו במקום, ומה שהוצאנו זה חומר שיביא אותנו להבחנה. אז זה בנוגע... וכמה זמן לוקחת הבחנה מהרגע שאתם מוציאים ביופסיה? לרוב כמה ימים, תלוי. כמה ימים. כן. עכשיו... יש לי עוד שאלה, יש מקומות שאי אפשר לנתח, זאת אומרת, אם את יכולה להגיד לנו איפה המקומות האלה שמראש, אם אנשים נותנים להם ב-MRI הבחנה איפה זה נמצא, איפה זה ממוקם, מראש אנחנו יודעים שנקרא לזה פתרון ניתוחי, הוא לא הפתרון המתאים. אז יש קבוצה של מטופלים עם גליומות שאנחנו נבחר לא לנתח. וזה תלוי במספר גורמים. יכול להיות שהמטופל הוא במצב כללי כזה שהוא לא יכול לעמוד בניתוח. הוא איש מבוגר עם הרבה מחלות ברקע, והוא לא יכול לעבור רדמה. כללית, או בטח בשעת ערות, עם לחץ. נכון, הוא לא יכול לעבור ניתוח בכלל, כל הסטרס שתלוי בזה. יש מצבים שהגידול הוא מולטיפוקלי, זאת אומרת, הוא מאוד מפושט. לא ניתן לבצע קריטה שהיא בעלת משמעות כלשהי. זאת אומרת, שאנחנו בעצם אומרים, אפשר לכרות את הגידול, זה אומר שאפשר להוציא אחוז מסוים ומעלה. ואם אנחנו חושבים שאי אפשר לכרות חלק משמעותי של הגידול, אז אנחנו נגיד, אוקיי, אנחנו מחליטים לבצע אולי ביופסיה בלבד, ואז להתחיל טיפולים, תלוי כמובן בסוג של הגליומה שאנחנו מדברים עליו. כל מקרה לגופו. אני יודעת שיש מצבים, לפחות ממטופלים שלנו, שבעצם בארץ סרבו לנתח אותם, ואז הם כן עלו על מטוס, ובבתי החולים בארצות שונות מסביב לעולם, כן הסכימו פרופסורים שונים לנתח. נכון. ומה זה תלוי? מה זה? זה איזושהי תפיסה מסוימת, ישראלית מסוימת, במה אנחנו... אני אתן לך דוגמה, למשל, כל התחום של גליומות אינסולריות.
ככה רק כמה מילים על הדבר הזה, מה זה אינסולה. אינסולה זה נקראת העונה החמישית, זאת אומרת, זה למעשה אזור שהוא חבוי בין העונה הפרונטלית לטמפורלית, ורק למעשה כשמפסקים את העונה הפרונטלית מהטמפורלית, אפשר לראות ולהגיע לאינסולה. ניתוחים אינסולריים, במשך שנים רבות לא ביצעו בארץ. כמו שאת אומרת, היו שולחים איתם מטופלים לחוץ לארץ. כי מה? פחדו? כי האינסולה הוא אזור מאוד מאוד תפקודי, שהוא מאוד עשיר בכלי דם. על מה הוא אחראי האזור הזה? הוא קרוב לאזורים מוטוריים, הוא קרוב לאזורי שפיים, אנחנו מדברים על ההמיספירה הדומיננטית, הוא למעשה אזור שעושה אינטגרציה של הרבה פונקציות שקיימות אצלנו, עם דגש על תפקודים תחושתיים, והקרבה שלו לאזורים כל כך תפקודיים, מנע את הניתוח באזורים האלה. עכשיו, כאן אפשר לראות עד כמה האזור הזה עשיר בכלי דם. עכשיו, זה הופך את הניתוח למאוד מאוד מורכב. אני לא מדברת על כלי דם גדולים, אני מדברת על כלי דם מאוד מאוד קטנים, שפגיעה בהם יכול לגרום לסטרוק, לאוטם מוחי, ופגיעה נוירולוגית מאוד מאוד קשה. ולכן, למעשה צריך לצבור הרבה ניסיון ניתוחי. כדי לבצע את הניתוחים האלה. כדי לבצע את הניתוחים האלה. אני רוצה לציין שבשנים האחרונות אנחנו צברנו הרבה ניסיון בניתוחים מהסוג הזה. כאן אפשר לראות גידול מסוג אינסולר גליומה בצד ימין, זה לפני הניתוח, וכאן אחרי הכריתה. שכאן הוסר כל הגידול? וואו, כאן הוסר כל הגידול. זה ממש סרטון של ניתוח מוח. כן, למעשה אנחנו התחלנו מהקורטקס, וכאן אנחנו כבר בתוך הגידול עצמו. עכשיו, קצת קשה אולי לראות, אנחנו עובדים עם מין מכשיר כזה שמרסק את הרקמה, ואי אפשר לראות פה, אבל המכשיר הזה, זה למעשה קוזה שהיא מחושמלת. זאת אומרת שבכל רגע נתון, אנחנו יודעים מה המרחק שלנו מפונקציות שקיימות. בעצם מנטר את בעצם ניטור, כן. עכשיו אפשר לראות שאנחנו כאן קורטים את הגידול, אבל בעצם שומרים על כלי דם שנמצאים, למשל כאן אפשר לראות כלי דם כזה, שאנחנו שומרים עליו, כדי בעצם לא לפגוע במטופל. אז בעצם את אומרת, יש סיכון מאוד מאוד רציני, במקומות שהם מאוד מאוד עדינים, העדיפות היא לא להיכנס. מה האפשרויות, איך מטפלים במצבים כאלה, אם אנחנו לא יכולים לקרות את הגידול, מה כן אפשר לעשות? אז היום דווקא אם זה נמצא בקרבת אזור תפקודי, אנחנו לרוב יודעים לנטר ולנתח. אבל אם הגידול הוא בלתי נתיח, זאת אומרת, המטופל לא יכול לעבור ניתוח, או שהגידול הוא רב מוקדי, ואי אפשר לבצע הסרה שהיא בעלת משמעות, אז לרוב אנחנו נבצע איזושהי ביופסיה, זאת אומרת, אנחנו נגיע להבחנה, ונעביר את הטיפול לנוירו-אונקולוגים, שאני מניחה ייתנו טיפולים בקרינה, תמודל. אני רוצה לשאול עוד שאלה ככה, כי אני פוגשת את זה לא מעט עם המטופלים שלנו, שהרבה פעמים אחרי ניתוחים יש בעיות זיכרון מאוד מאוד משמעותיות. והייתי רוצה קצת, אם תוכלי קצת לפרט לנו איך זה עובד ולמה. זאת שאלה טובה. למעשה, בעיות זיכרון זה רק קצה הקרחון, בסדר? אנחנו מדברים בעצם על ירידה קוגניטיבית. זה משהו שהוא הרבה יותר רחב מבעיות זיכרון. וזה פועל יוצא של הרבה גורמים. זה פועל יוצא מהגידול עצמו. שאמרנו שהוא מסנן, הוא מסנן אזורים הרבה יותר רחבים במוח מאשר מה שרואים ב-MRI. ולא מן הנמנע שהוא גם מסנן אזורי זיכרון. הוא פוגע במסלולים בתוך רקמת המוח. גם הטיפולים עצמם יכולים לגרום לירידה קוגניטיבית, בין אם מדובר בקרינה,
או כימותרפיה. כל אחד מהטיפולים האלה יש לו למעשה אפקט שיכול לפגוע ביכולות הקוגניטיביות, כולל גם הניתוח, כמובן. אז אחרי ניתוח יש איזשהו תהליך שיקומי, את יכולה להגיד כמה מילים על התהליך הזה? אז אחרי הניתוח המטופלים יבלו לילה להשגחה בטיפול נמרץ, ולרוב יוכלו להשתחרר אחרי כמה ימי אשפוז במחלקה, או שהם ישתחררו הביתה, ולפעמים צריך גם איזשהו תהליך של שיקום. למשל, במצבים שבהם קיימת איזושהי הפרעת תחושה. צריך להחזיר את היכולת, תפקוד, אפילו יכולת הליכה, או איזושהי הפרעת קורדינציה, ולפעמים הפרק זמן הזה, מה שצריך זה זמן, זה פשוט לתת למטופלים זמן, כדי לחזור לעצמם. הבנתי. רחלי, הזמן שלנו הסתיים, אני יכולה לשבת איתך עוד כמה שעות ולדבר על כל כך הרבה נושאים, כן, יש עוד משהו שככה את רוצה להוסיף ככה לקראת הסוף, לקראת סוף הרעיון שלנו? משהו שחשוב לדעתך לצייד את המטופלים שלנו באיזשהו מידע, תובנה, מתנה ממך? אני חושבת שאנחנו מבינים היום יותר מאשר פעם, שהטיפול במטופלים עם גידולי מוח, בטח גליומות, הוא טיפול מה שנקרא מולטי-דיסציפלינרי, זאת אומרת, זה לא רק מנתח, זה לא רק נוירואונקולוג, למעשה צריך איזושהי מערכת תמיכה, שאני חושבת שמה שאתם עושים, אגב, הוא חלק מאוד מאוד חשוב, ובא מצורך של האוכלוסיית מטופלים, חולים, ואני חושבת כל רופא, כל מנתח שלמעשה לוקח חלק בטיפול באוכלוסיית חולים הזאת, צריך לזכור את הצורך הגדול הזה בלהיות קשוב למטופלים, גם אחרי הניתוח, ולמעשה להיות שותף עם המטופלים האלה לאורך כל המסע שלהם, לאורך כל מסע של המחלה הזאת. זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב ומשמעותי. את פשוט נוגעת בנקודה מאוד מאוד רגישה של המטופלים ובני המשפחה, שבאמת הרבה פעמים ככה אין זמן בתוך המחלקות הציבוריות לתת את כל המענים ואת היחס האישי ואת הרגישות, ואני חושבת כמה זה חשוב. יש לנו עכשיו איזשהו בן משפחה שלצערי איבד את אשתו, אבל הוא כרגע מקים איזשהו פרויקט חדש דווקא להנגיש לרופאים, למנתחים, לצוות הפרמקצועי, את הצורך המאוד מאוד חשוב הזה, של תשומת לב ויחס אישי והסתכלות לעיניים, ואולי גם זאת שאלה מאוד מאוד גדולה ככה, איפה אנחנו שמים את האמת כמו שהיא כ100%, ואיפה אנחנו מנגישים את זה אולי בצורה קצת יותר רגישה, קצת יותר ככה, שהמטופל עצמו יוכל להכיל אותה. אני חושבת שזה חלק קריטי מהעשייה שלי, זאת אומרת, בשיחה הראשונה שלי עם המטופל ועם המשפחה, אני תמיד נותנת למטופל את הטלפון שלי. ואני יודעת שברגע שאני עושה את זה, הוא לא ישתמש בזה לרע. והוא יפנה אליי רק באמת שהוא צריך. לא רק הוא, גם המשפחה היא חלק מהעניין, סביבת התמיכה. ואני חושבת הידיעה של המטופל שיש מישהו שהוא יכול תמיד לדבר איתו ולהתייעץ איתו, או אם יש איזושהי בעיה, הוא יודע שיש מישהו שיעזור לו, היא קריטית בעיניי. חלק מהתפקיד שלי ככה אני רואה את זה. טוב, אנחנו מכירים אותך, ואת גם חלק מהוועדה הרפואית המייעצת של העמותה, ואת מסייעת לנו רבות. אז אני רוצה בהזדמנות זאת להודות לך בשם המטופלים, בשם עמותת אילם, ובטח ובטח על הרעיון המדהים הזה, ואנחנו נשמח לארח אותך כאן שוב בתחומים אחרים. אז ממש ממש תודה, פרופסור רחלי גרוסמן. תודה שהגעת. שמחתי להיות פה, ואני אשמח להירתם לעוד פרויקטים. נהדרת. אז תודה רבה.